המצב של הסטודנטים הערבים הוא גם מזעזע. סטודנט ערבי, הוא בא, זורקים אותו פשוט למים בגיל 18. אתם יודעים כאילו שלנו שירות צבאי, אז פשוט מתחילים ללמוד. ובגיל 18 הוא פשוט עוזב את הבית, יש לו מחויבות חדשה. שכר דירה פתאום יש לו שכר לימוד. ופשוט בגיל 18, ובכל זאת, הוא גם רחוק מהתרבות שלו, מהכפר או העיר שבא ממנו, וגם הוא צריך להשקיע פי 3 או פי 4 מסטודנט יהודי. למה? כי הוא פשוט בא מבית ספר ערבי, וכל המקצועות שלו הוא למד בערבית. אז לי גם אישית מאוד קשה. אני פשוט מאמינה בעצמי, אני יודעת מה אני, אבל עצם שאני לומדת בשפה שהיא שפה שנייה, יכול להיות שהיא לא כזה שפה קשה בשבילי, אני שולטת בה די טוב, אבל עצם שאני צריכה לתרגם כל דבר שאני לומדת לשתי השפות, אם זה מעברית לערבית ואם זה מערבית לעברית, זה חתיכת עבודה. זה כאילו חתיכת העבודה מעבר ללימודים עצמו. בסמינר הקיבוצים אנחנו כן בולים, האנשים במדינה, פשוט כל מי ששומע סמינר הקיבוצים הוא חושב על משהו שמאלני יותר מדי. אבל בעצם אני לא יודעת מה ההגדרה של השמאל והימין, אבל הם די מאמינים באדם, כאילו באדם כבני אדם, לא כערבי ולא כיהודי, לא כדתי, כמוסלמי, אבל בכל זאת, גם זה החזון שלהם והם מאמינים בזה, פשוט אתה גם יכול, גם במוסד כזה, אתה גם יכול לפגוש גזענים. וזה מאוד לא בסדר. למה? כי מורה גזען הוא עלול ללכלך את התלמידים שלו לעתיד. בקטע של שר החינוך שלנו, אני הייתי שותפה בכנס של התקווה הישראלית בבית הנשיא בירושלים, וכל הזמן הוא פשוט היה מדבר על חיים משותפים, על דו-קיום, על חברה ישראלית ככל, כאילו, ולא היה מפריד ערבים, כאילו לא שמעתי ממנו המילה ערבים או יהודים או חרדים או אני לא יודעת מה. אבל בוא נסתכל על מעשה שלו שנה שעברה, שעשה חרם על הספר גדל חיה, שהיה בספר הזה מצוין איזשהו סיפור אהבה בין שני הצדדים, והוא פשוט עשה חרם על הספר הזה מתוכנית הבגרויות. זה אומר שלא באמת הוא רוצה דו-קיום וחיים משותפים. ומה שמאוד מציק לי גם בלימודים שלי, שאני פשוט פוגשת בנות שהן בין 25, בין 26, הן היו בצבא, עשו מלא דברים בחיים לפני הלימודים, ואז הן לא יודעות מה זה ערבי. כאילו, מה זה ערבי? פעם מישהי שלומדת איתי שאלה אותי, אז שנייה, איך את בדואית ואת ערבייה באותו דבר? אז בעצם שבת 26 לא יודעת מה זה דרוזי ומה זה בדואי, והאם דרוזי הוא ערבי או ההפך, או בדואי זה ערבי, זה ממש מצב, נראה לי, מצב מסוכן מאוד. כי ברגע שיש לכם אנשים שהם כל כך מבוגרים, שכל כך משכילים והולכים ללמד בבתי ספר, או הולכים ללמד את הילדים שלכם,
ולא יודעים 0.1% על מה שקורה בחברה. זה מאוד מסוכן ומאוד עצוב. ואני אישית לא הייתי רוצה שהילדים שלי בעתיד שתלמד אותם מורה כזו. אני רוצה להתייחס גם להתנסות שלי בבתי ספר. אני מתנסה בבית ספר יהודי בגבעתיים, ומתנסה בבית ספר דו-לשוני ביפו, ויש הפרש מאוד עצום. בבית ספר גבעתיים פשוט הם לא זיהו מה זה ערבי. ומה שמצחיק שגם המורה לא הכינה אותם לקבל מורה שהיא שונה. היא לא בדיוק שונה, אבל היא שונה אולי במראה החיצוני ובדעתה, אז היא הייתה צריכה להכין אותם לקבל מורה ערבייה. מה שהיה מאוד מצחיק שהתלמידים בכיתה ביום ראשון בנו אולי באנגלית. כאילו לא ידעו איך לדבר עם אזרח ערבי. ואני יכולה להגיד שיש מלא ערבים בגבעתיים שגרים שם. אני גרה ברמת אביב כרגע. שליש התושבים שם הם ערבים, וגם שליש הסטודנטים באוניברסיטה הם גם ערבים, באוניברסיטה של תל אביב. אז כאילו אנחנו לא כל כך רחוקים שחשבו רגע לדבר איתי באנגלית. ראיתי סרטון שהיה בגשר אל-ואדי, בית ספר דו-לשוני, והסרט הזה פשוט היה מאוד קשה לי, כי הם פשוט היו צריכים לציין את יום הנכבה ויום העצמאות יחד באותו יום. ילדים ערבים, יום הנכבה, לילדים יהודים, יום העצמאות. ומה שקרה, שהציגו את הילדים הערבים ממש עצובים ביום הזה, וההפך, הילדים היהודים היו ממש שמחים וחוגגים, וזה כאילו מפה נובעת הבעיה של מערכת החינוך. כי אנחנו לא, גם אני לא יכולה גם לתת לילד להיות אשם, הדבר שגם לא היה שנעשה, גם הוא לא היה, גם הסבא שלו לא היה, ופשוט הילדים מרגישים את זה בווידאו. יש ילד שאמר שאני מאוד עצוב ומרגיש אשם שהיה ככה, שהיה את הגירוש הזה. אבל בעצם אולי אם לא נתייחס בכלל, אנחנו צריכים לזכור את הימים האלה תמיד וללמד אותם. אבל גם אני מקווה שמערכת החינוך תיצור איזשהו מצב שכן, או איזשהו מערך שכן אנחנו יכולים ללמד את שניהם יחד, כי אנחנו צריכים לעשות את זה, ואחרת אף פעם לא יהיה דו-קיום ואף פעם לא יהיה שלום. אני אתייחס לשאלה של, סליחה, שיש לך. אוקיי, שאיך לציין פשוט יום העצמאות בבתי ספר ערבים. אני רוצה לומר לך שכן מציינים את זה כמו בתי ספר יהודים. זאת אומרת שתלמיד ערבי הוא חייב לחגוג את היום הזה, גם אם הוא לא מדבר אליו, גם אם הוא לא יודע מה זה עצמאות ומתי זה היה ולמה. אני אומרת שאני גם בגיל קטן גם חגגתי את יום העצמאות, גם הרמנו את דגל ישראל בבית ספר. מה? זה נראה לי כל כך תלוש ואידיוטי, כאילו איך זה קורה? זה קורה. במדינה שלנו הכל קורה. איך התלמידים משתפים עם זה פעולה? הם לא משתפים פעולה. הם כמו בובות כזה שהם משחקים במקום שלהם. והם כן מציינים את היום הזה כמו יום שהוא יום לאומי לכל המדינה, ללא להתייחס לשוני והמורכבות שיש לנו במדינה. אני רוצה לשתף אתכם בקו 60. זה קו אוטובוס שאני נוסעת בו כל שבת. אני אוהבת לנסוע בקו הזה, למרות שאני סובלת מתחבורה ציבורית, אבל הקו הזה הוא כאילו ביום שבת
במוצאי שבת. יש כל כך מלא פלא באוטובוס הזה. יש כל כך מלא אנשים מכל התרבויות, מכל הצבעים, מכל הדתות, מכל המקומות בעולם אפילו. יש מכל מקום, וזה כל כך הרגש אותי שהיה פעם איזשהו מקרה שכולנו צחקנו אותו צחוק באוטובוס. אז כאילו זה כל כך מפגר, איך כולנו צוחקים אותו דבר ומחייכים באותו חיוך, ואיך השוני של הצבע שלנו, של השפה, של הלאום, של הדת, עושה כל כך בר שלא צריך שיהיה אפילו. אני רוצה גם לדבר על ההחלטה שרוצים שתצא לפועל, שציין אותה גם אייל בקשר למכללות ההוראה של הערבים, של מורים ערבים. זה מתקשר רק למכללה בסכנין ואל-קאסימי ומכללה בחיפה. והם פשוט רוצים לקזז להם את התקציב שלהם, כלומר במקום 25,000 שקל לכל סטודנט, שפשוט יגיע להם 14,000 שקל. זה אומר שמי שרוצה ללמוד הוראה, שישלם יותר. למרות שהוא יעבוד יותר אחר כך וישלמו לו פחות, אבל זה מה שיש. הם פשוט אומרים שיש משהו כזה מפגר, שיש מורים יתר במגזר. בעצם יש לנו כ-11,000 מורי מובטל בצפון הארץ, ופשוט אין להם לאן ללכת ומה לעבוד. אנשים שסיימו תואר והשקיעו הרבה שנים והרבה מאמץ, ואין להם ללמד, והם פשוט טוענים שיש לנו מלא מורים, אבל בפועל זה לא, יש מלא ערבים שגם למדו דברים אחרים וגם התעסקו בדברים אחרים וגם עובדים בדברים אחרים. מה שקורה בעצם במערכת החינוך, שהם פשוט מצמצמים את הכיתות של הערבים. זאת אומרת שיש פחות בתי ספר, יש פחות כיתות ויש מלא תלמידים, אז זה מבצע המצב שמעסיקים פחות תלמידים, פחות מורים, סליחה. אני שלמדתי בקלנסווה בתיכון עמל, ואני רוצה לציין שהייתה לנו מורה יהודייה, שקיבלנו אותה דווקא בכיף, הייתה אחלה סבבה, אבל היה להם אופציה, זה לא בקטע גזעני בכלל, אבל בוא נגיד גם ביישוב ערבי, אני ניגשתי למועמדות למסירה חלקית או מלאה, לא חשוב, לבית ספר, וגם במקביל מורה יהודיה, אם זה היה ביישוב ערבי או יהודי, יקבלו אותה לעבודה, לא אני. זה אומר שגם מי שאחראי על זה, גם הרשת שעובדת איתה, שעובדים איתה בבית ספר, הם גם מתערבים בזה, וגם זה מבצר המצב של מורים יתר כשיכול. אז פעם המורה של האזרחות אמר לי, אנחנו חיים במדינה דמוקרטית יהודיה. אמרתי לה, אבל רגע, המורה, אם כן יהודיה, אז זה מבטל את הדמוקרטיה. הוא אמר לי, לא, בישראל זה אחרת, זה כשיכול דמוקרטיה חדשה שהיא כן מגבילה את הדת שלך. ובוא נגיד, אם אני עם דרכון כחול, אז אני כן שייכת למדינה דמוקרטית יהודיה, למרות שאני לא יהודיה. תודה.